לפני 5.5 שנים, שדדתי בן. שדדת בן? שדדתי בן. טוב, ועכשיו אני רוצה להגיד שלום לאורח הראשון שלנו, דניאל יולזרי. ככה זה יולזרי, אבל זה שם משפחה אחד המסובך. יולזרי. בדרך כלל מבחינתי דייט ראשון סרט, דייט מאוד גרוע. רק כשליוויתי אותו לרכב, קלטתי שאוקיי, היא לא הבינה שזה דייט. סרט גרוע, אבל הסרט שלי שהראה לך, זה הסרט. היה הסרט הזה. הוא האיש ימים שמתקשרת עליי 10 פעמים ביום. אז זה סיפור של סטוקרית פשוט? בסוף כאילו לא אכפת לי, שתעשה, הלוואי, שתשב לו עליו, שתהנו. מה, לבאים יש אף, כאילו, אני חושב, כן, אני יודע מה היא אהבה, אבל... לא הייתי אומר שזה דגל אדום, ששדדת את הבן. הייתי חושב שכן, אני חושב שהתרחקו ממני, כאילו, בזמנים האלה. וואו, למה שדדת את הבן? הרבה סיבות. רצית הכסף. לגמרי סיפורים מהכאלה. אוכל לא אכלתי במשך שבועיים, כאילו הרגע קברתי לפני את החיים. הפודקאסט התחיל עכשיו.